ברוכים הבאים לכנס לטפס על האברסט, מיצוי זכויות בחייהם של אנשים עם מוגבלויות, האירוע המרכזי שעורכת הנציבות לכבוד היום הבינלאומי לקידום זכויותיהם של אנשים עם מוגבלות. השנה בחרה הנציבות להקדיש את יום זה ואת האירוע החשוב הזה לזכרו של מרדכי וירשובסקי, זיכרונו לברכה. מרדכי וירשובסקי, חבר כנסת לשעבר, חבר מועצת עיריית תל אביב לשעבר, והלך לעולמו בחודש מאי האחרון. וירשובסקי היה עמד בראש הוועדה לקידום ונגישות בעיר. איש עם מוגבלות שבמלחמתו העקבית למען זכויותיהם של אנשים כמוהו לא סבל משום מגבלה, אלא הוא פעל במרץ, בתושייה שעוררו לא רק כבוד, אלא גם התפעלות. 25 שנה מרדכי וירשובסקי היה חבר מועצת העיר, אבל תרומתו לתושבי תל אביב יפו החלה עוד קודם לכן, כששימש במשך 12 שנה כיועץ משפטי של העירייה, שנים שבהם יזם עוד לפני שהפך לחבר כנסת חוקים, שהפכו את הרשות המקומית ליעילה יותר וטובה יותר. אנחנו נהנים מהם עד היום. בחדר הזה אין אנשים עם מוגבלויות. אנשים עם מוגבלויות זה אנשים שיושבים בחוץ ומתייחסים אלינו כאנשים עם מוגבלויות. ומה שמשותף לרוב האנשים שכאן, זה שהם נלחמים בשביל להיות כמו אחרים. או להיות שווים, או שיתייחסו אליהם באופן שווה. ובאופן מאוד מוזר, המלחמה על השווה היא מלחמה הרבה יותר קשה והרבה יותר מתישה מהמלחמה להגיע יותר ויותר. אני אומר את הדברים האלה כדי שנבין שהגיע הזמן לראות את הדברים בפסיפס מאוד רחב של ביטוח כולל של חברה, מארג חברתי, שצריכה להבין שמוגבלות היא תופעה אוניברסלית, יכולה לקרות לכולם. תדברו בשפה נגישה ופשוטה, ותחיו בפחות פוזות שהן בלתי נגישות בתוך החברה הזאת, ולעולם תהיו מספיק חלשים כדי להרגיש את זולתכם, ומספיק חזקים כדי לשנות את המציאות של כולנו. יש להתייחס לחסמים ולקשיים של אנשים עם מוגבלות בהקשר רחב יותר. לא רק היעדר נגישות, דעות קדומות ואפליה, אלא שגם כאשר יש לנו חוקים ומדיניות טובים שנועדו לסייע ולשלב, לשפר את חייהם של אנשים עם מוגבלות, חוקים כמו חוק לרון, שילוב בחינוך, זכאות לדיור ציבורי ולאבזרי עזר, היישום שלהם לא תמיד מלא. וכשכדי לקבל משהו, זה לפעמים כמו לטפס על האברסט. כאשר המטרה שלנו היא שילוב חברתי, אנחנו צריכים לראות את המכלול, גם את ההנגשה שהיא אמצעי להשיג שילוב, וגם את מיצוי הזכויות האישיות המאפשרות לאדם לחיות בקהילה, לצאת לרחוב, להיות פעיל, לעבוד, למצות את עצמו, ואנחנו צריכים למצוא דרך לאפשר לאדם את המכלול הזה בלי להעביר אותו דרך חתחתים. חשבתי כמה זה היה מקל עלינו, אם בכל זכאות שהמחוקק קבע שיש לקבוצה מסוימת, הזכאויות היו ניתנות אוטומטית למי שהוכר כשייך לקבוצה זו. בלי להגיש בקשות, לעבור עוד ועדות רפואיות, לבקש, להתחנן, לערער ולהרגיש מושפל. כמו שנאמר פה, יש באמת הרבה מאוד חוקים טובים. אבל לא תמיד החוקים האלה מיושמים, לא תמיד אנשים מודעים לחוקים האלה, ויש הרבה מאוד גם חששות. למשל, הזכירו פה את הנושא של ההנחות, יש אנשים שמעדיפים אפילו לא לקבל את ההנחות, לא בגלל איזשהו משהו אידיאולוגי, אלא הם פוחדים שיש פה איזשהו מוקש, משהו שבסופו של דבר יזיק להם, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מגיעים אל כל אותם האנשים כדי שהם יוכלו למצות את הזכויות שלהם. אנחנו בוחנים את עצמנו וגם את הביקורת הציבורית שמופנית כלפינו ורוצים לראות איך אנחנו יכולים לשנות את המודל של קבלת קהל כך שדווקא ובמיוחד למי שמגיש תביעה לנכות כללית יהיה עמדות מיוחדות שיעסקו במיצוי זכויות, כי הרבה פעמים גם אנשים שבאים למוסד לביטוח לאומי לא יודעים להגיד מה בדיוק הם צריכים. יש לנו עוד הרבה מאוד אתגרים במוסד לביטוח לאומי, ואני מקווה שאנחנו בהחלט נשתפר ונגיע לכל מי שמגיע לו זכות מאיתנו. We have seen battle lines being drawn in some countries where different DPOs are pressuring their governments for opposing laws and policies. It isn't easy to arrive at consensus, but the negotiation process taught us
that with a unified voice, DPOs have more influence with government, and that is a powerful rationale for unity. The Commission has the responsibility to realize and implement the CRPD, a weighty task. The Commission is committed to working with persons with disabilities and their organizations in its work, in compliance with the Convention. So everyone in this room, and far beyond, can influence the change process. The change theorist Warner Burke wrote, "When you change what you believe, you change what you do." If we believe in the principles of the CRPD, the time to change what we do is right now. Toda raba. אנחנו בעצם רואים שינוי מגמה, ממגמה של באמת דיברנו עליה, ממגמה של רווחה למגמה של זכויות. שבעצם אנחנו מדברים היום שהשיח על זכויות של אנשים עם נכויות זה כבר לא אם צריך זכויות, מה הם זכויות, אלא אנחנו מבינים היום שזכויות אדם של אנשים עם מוגבלויות בחברה הם אותם זכויות אדם של כל אדם אחר. ממש מפתיע, אבל סוף סוף אנחנו מצליחים להבין כמדינה שאנשים עם מוגבלויות הם אנשים. אוקיי? לכן אנחנו לא עם צרכים מיוחדים, יש לנו את אותם צרכים כמו לכולם, יש לנו מענים שונים שאנחנו זקוקים להם על מנת לספק את הצרכים שלנו. השיח הזה כבר לא שיח של בואו תעשו לנו טובה ובואו נקדם את זה, ויאללה בואו נעזור לעוד כמה אנשים ונעשה טוב על הלב. אלא השיח הזה היום הוא שיח של אלה הם זכויותינו ובואו נראה איך אנחנו כמדינה, איך אתם דואגים לזכויות כל האזרחים שלכם. יש לנו בעצם פעולות פוזיטיביות של הנגשה. זאת אומרת, זה לא מספיק לפעול לכך שיעשו נו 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 ואסור להפלות, זה לא מספיק. אנחנו צריכים גם כחברה לפעול בצורה אקטיבית על מנת למיצוי הזכויות של אנשים עם נכויות ומוגבלויות. אמרנו שהחוק הרבה פעמים הוא נאור והחוק הוא הרבה פעמים מתקדם ובהרבה מקרים הבעיה היא החלחול של החוק גם ברוחו ואפילו ברמת האינפורמציה הבסיסית לדרגים הנמוכים בשטח שפוגשים את הנכה ואת האדם עם המוגבלות שזקוק שרוצה שירות או רוצה להיות כמו כולם וזה מגיע לו רק שהאדם שמולו לא מודע לזה. אנחנו ריכזנו כמה מהנושאים העקרוניים שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב בפניות של אנשים עם מוגבלויות אלינו. דלית, חולת ALS. כאשר דלית כרגע עדיין במצב יחסית בסדר, בשלב די מוקדם של המחלה, מתנועת עם הליכון, עם מקל, אבל בקרוב מאוד היא כבר רואה את כיסא הגלגלים מגיע, ולפיכך היא ובעלה, בן זוגה לחיים, ביקשו להנגיש את הבית שלהם. הדבר הזה כרוך ביתר ממנהל מקרקעי ישראל, אבל וכשרוצים לעשות מהלך כזה בתוך הבית, צריך לשלם למנהל מה שנקרא דמי היתר. במקרה הזה מנהל מקרקעי ישראל הודיע לה שדמי עלות דמי היתר 70,000 שקל. הלכה דלית, ביקשה את הפטור הזה, היא נחה ב-100%, ואמרו לה אין שום בעיה, בסדר גמור, רק תביא לנו מביטוח לאומי אישור שאת צריכה לבצע את הרחבה הזאת בבית בגלל הנחות שלך. בביטוח הלאומי ניסו ככל יכולתם לעזור לה, רק אין טופס כזה. זאת אומרת, מנהל מקרקעי ישראל ביקשו טופס שלא קיים, שכתוב בו טקסט שלא קיים, שאנחנו פנינו לדוברת של מנהל מקרקעי ישראל, וחזרה אחרי כמה ימים התשובה, בהיעדר הטופס המתאים או חוות הדעת הזה כנדרש, נסתפק בפרוטוקול הוועדה הרפואית. אני יכול לבשר בשמחה שעכשיו זה כנראה נמצא בשלבי אישור סופיים עם פרוטוקול הוועדה הרפואית והיא תקבל את הפטור מדמי היתר וכן הלאה. אז זה דוגמה אולי קיצונית, אולי רדיקלית, אבל לצערי מייצגת לא מעט מקרים. השילוב אמור לתת מקום לילד המיוחד או עם המוגבלות להתנסויות חברתיות שיהפכו אותו לחלק מהחברה. ולהזדמנות לחברה להכיר את הייחודיות שבו ולקבל אותה. ולצערי השילוב היום לא מתמקד בכך בכלל, וככה אנחנו מפספסים את המטרה העיקרית שלו ואמיתית. אני אשתף אתכם בצומת מאוד חשוב, שהוא לקראת בגרויות, בבחירת המגמה, הסללה. בתקופה היא, רוב העברים היו לומדים בחינוך מיוחד, הגיע הזמן לבחור באיזה מגמה להיות,
אני גם מובן מאליו שאני אבחר במגמה ריאלית 5 יחידות פיזיקה. ואז מנהל בית הספר אמר לי, מה קרה לך? זה לא נורמלי, זה לא יכול להתקבל על הדעת. התחילו במסכת של שכנועים, לרדת, שהורידו אותי מהעניין, אפילו לחצים, מכבש של לחצים מצד ההורים שלי. מורה המחנך שלי, במקום לתמוך, אומר לי, אתה פשוט הולך להתאבד, ואתה לוקח אחריות על כשלנך, שאני רואה אותו בעיניים, ככה אומר לי את זה. ואז התגובה שלי הייתה ש, אוקיי, אני לוקח על עצמי את האחריות הזאת, כי כל תלמיד בעצם שהוא בוחר מסלול, הוא לוקח אחריות באיזושהי דרך. נדמה שאין במה שלא נאמר עליה משפט הנורא נורא טריוויאלי, שהחינוך הוא העתיד של כולנו, שיש צורך אקוטי בשילוב של תלמידים עם מוגבלויות במערכת החינוך הכללית, כתנאי להשתלבות שלהם כבוגרים, בדיור, בתעסוקה, וכחלק אינטגרלי מהחברה כולה. אנחנו כאמור רואים את הכנס כהתחלה של תהליך שימשיך במשרדים השונים ואתלנו בנציבות כדי להביא שינוי אמיתי בחיים של אנשים.